פרק ה' כי ראותו את המון העם, עלה במעלה ההר וישב, ותלמידיו ניגשו אליו. פתח פיו ולימד אותם באומרו, אשרי עניי הרוח, כי להם מלכות השמיים. אשרי האבלים, כי הם ינוחמו. אשרי הענבים, כי הם ירשו את הארץ. אשרי הרעבים והצמאים לצדק, כי הם יסבעו. אשרי הרחמנים, כי הם ירוחמו. אשרי ברי לבב, כי הם יראו את אלוהים. אשרי רודפי שלום, כי בני אלוהים יקראו. אשרי הנרדפים בגלל הצדק, כי להם מלכות השמיים. אשריכם אם יחרפו וירדפו אתכם ויעלילו עליכם בגללי. שמחו וגילו, כי שכרכם רב בשמיים. הרי כך רדפו את הנביאים שהיו לפניכם. אתם מלח הארץ, ואם תובד למלח מליחותו, כיצד תוחזר לו? הן לא יצלח עוד לשום דבר, כי אם להשליחו החוצה להיות מרמס לרגלי הבריות. אתם אור העולם, עיר שוכנת על הר, אינה יכולה להיסתר. גם אין מדליקים מנורה ושמים אותה תחת כלי, אלא על כאן שמים אותה, ואז תאיר לכל באי הבית. כך יערנה אורכם לפני בני אדם, למען יראו את מעשיכם הטובים ויכבדו את אביכם שבשמיים. אל תחשבו שבאתי לבטל את התורה או את הנביאים. לא באתי לבטל כי אם לקיים. אמן אומר אני לכם, עד אשר יעברו השמיים והארץ, אף יוד אחד או תג אחד לא יעברו מן התורה בטרם יתקיים הכל. לכן כל המפר אחת מן המצוות הקטנות האלה, ומלמד כך את הבריות, קטון יקרא במלכות השמיים. אבל כל העושה, הוא מלמד, הוא גדול יקרא במלכות השמיים. אומר אני לכם, אם לא תהיה צדקתכם מרובה מצדקת הסופרים והפרושים, לא תיכנסו למלכות השמיים. שמעתם כי נאמר לראשונים, לא תרצח, וכל רוצח יחויב לדין. ואני אומר לכם, כל הכועס על אחיו יחויב לדין. האומר לאחיו רק יחויב למשפט הסנהדרין. והאומר אביל יחויב לאש גיהנום. לכן אם תביא את קורבנך אל המזבח, ושם תזכר כי לאחיך דבר נגדך, עזוב את קורבנך שם לפני המזבח, ולך תחילה להתרצות לאחיך, ואחר כך בוא ואקרב את קורבנך. מהר להתפייס עם איש רבך, בעודך בדרך איתו, פן ימסור אותך לשופט, והשופט ימסור אותך לשוטר, ותושלח לבית הסוהר. אמן אומר אני לך, לא תצא משם עד אשר תשלם את הפרוטה האחרונה. שמעתם כי נאמר לא תנאף, ואני אומר לכם שכל המביט באישה מתוך תאווה אליה כבר נאף אותה בליבו. אם אינך הימנית תכשיל אותך, נקר אותה ואשלח אותה ממך. כי מוטב לך שיובד אחד מאבריך משיושלח כל גופך לגיהנום. ואם ידך הימנית תכשיל אותך, קצץ אותה ואשלח אותה ממך. כי מוטב לך שיובד אחד מאבריך מרדת כל גופך לגיהנום. נאמר, איש כי ישלח את אשתו ייתן לספר קריטות. ואני אומר לכם, כל המגרש את אשתו חוץ מאשר על דבר זנות, עושה אותה לנואפת, והלוקח את הגרושה לאישה, נואף הוא. עוד שמעתם, כי נאמר לראשונים לא תשווה לשקר, ושלם לאדוני נדריך. ואני אומר לכם, שלא להישווה בכלל, לא בשמיים, כי כיסא אלוהים הם, אף לא בארץ, כי הדום רגליו היא, ולא בירושלים, שהרי קריית מלך רב היא. גם בראשך אל תשווה, כי אינך יכול להפוך שערה אחת ללבנה או לשחורה. אך תהיה מילתכם כן כן, לא לא, יותר מזה מנערה הוא. שמעתם כי נאמר עין תחת עין, שן תחת שן. ואני אומר לכם שלא להתקומם על עושה הרע. אדרבה, הסותר לך על הלחי הימנית, אפנה אליו גם את האחרת. מי שרוצה לתבוע אותך לדין כדי לקחת את כותונתך, הנח לו גם את מעילך. ומי שמאלץ אותך ללכת איתו מרחק של מיל אחד, לך איתו שניים. תן למבקש ממך, ואל תפנה מן הרוצה ללוות ממך. שמעתם כי נאמר אהב את רעיך ושנא את אויביך. ואני אומר לכם, אהבו את אויביכם, והתפללו בעד רודפיכם, למען תהיו בנים לאביכם שבשמיים. כי הוא מזריח שמשו על רעים ועל טובים, וממטיר גשם על צדיקים ועל רשעים. אין אם תאהבו את אוהביכם, מה שכרכם?
הלא גם המוכסים עושים זאת. ואם תשאלו בשלום אחיכם בלבד, מהו המיוחד שאתם עושים? הלא גם הגויים עושים זאת. ואכן יהיו שלמים, כמו שאביכם שבשמיים שלם הוא.